גדל בבני ברק, בנם של מרים ואהרון. מגיל צעיר הוא אהב מוזיקה, וכתלמיד ישיבה היה בורח ומתגנב לאולפני הקלטות. הוא הקים את להקת אוף סימחס, את להקת הילדים קינדרלך, ועוד הוא חתום על להיטים רבים, ביניהם על לקטן שלי שכתב וילחין. בשנת 2008 הוא הוציא לראשונה אלבום סולו, ובנוסף הוא מגיש תוכניות ברדיו ובטלוויזיה. הוא נשוי לסלין ויש להם 3 ילדים. ערב טוב, ישאל לפידות, מה נשמע? ערב טוב, מה שלומכם? איזה אולפן מקסים יש לכם. נכון? באמת. מה זה לכם? דיבור הדוסי הזה ברבים? לא, לכם אני מתכוון לערוץ 20. לא, מה פתאום לכם? אנחנו עוד שמחים. רציתי לדעת אם אני צריכה, כן, לדבר איתך גם ברבים. לא, אבל איזה כיף, אולפן כזה אקווריומי, ומסביב הכתבים יושבים ועסוקים. אווירה של תחנת טלוויזיה רצינית. נכון. זה באמת, אנחנו משתדלים. אישה, אתה ממש רב תחומי, אתה עושה מלא דברים, אבל מה הדבר שהכי תופס אותך? מה הדבר שאתה אומר, או את זה אני ממש אוהב לעשות? זה עצוב, כנראה שזה עצוב לומר שאת הכל. זאת אומרת, כשאני... עצוב, חס ושלום, מסתבר. לא, אני אומר, כשאני מגיש, אז אני טוטלי מגיש, ואני מת על זה ואוהב את זה. כשאני על הבמה, והייתי עכשיו לפני שבועיים, עליתי על במה פעם ראשונה אחרי שנה. שנה לא ראיתי במה. נדבר על זה, נדבר על זה. וואי, זה היה כיף לא נורמלי. ולהלחין, אני באמת, כאילו, זכיתי, באמת, אני אומר לאלוקים כל בוקר תודה, שזכיתי לעבוד בדברים שהייתי עושה אותם אפילו בחינם. בחינם, ברור, ברור, כולנו רואים את זה, זה בסדר. הכסף הוא על הנסיעות ועל ההמתנות במטבחים. בבין לבין. בדיוק. אז אבא שהוא רב צבאי ואימא שהיא בכלל מורה, איך הגיע החיבור למוזיקה? שאלה מצוינת, אבל אימא כן הייתה מנגנת על פסנתר בבית. אני חושב שאפרופו MTV, שאנחנו גרנו בבני ברק, בחוף דסלר 13, מתחת ישיבת פונוביץ', עלינו כל מוצאי שבת, תחנת MTV מטורפת בבית. אבל כל התחנה הזאת, וכל הקליפים המטורפים, היו כאן. וואו. היינו ילדים קטנים, היה פטיפון בבית, עשרות תקליטים, פרחי לונדון, פרחי צברים, ינקלה מלמד, אולי האלבום הראשון של מרדכי בן דוד. ובמוצאי שבת זה היה פרס, ששמים את התקליטים ושומעים אותם בסלון, ומה שלנו התחולל בראש כילדים, רק מול התמונה של העטיפת ויינל, תקליט ויינל, אני לא מאמין ששום במאי היה מצליח לעשות היום. וזה קטע מטורף, כי אני אומר היום להרבה ילדים צעירים, ולנערים ולנערות, הרבה פעמים עזבו אתכם מכל הוויזואליה, קחו את השיר, שימו באוזניים, תעצמו את העיניים, כי מה שאתם תראו בדמיון שלכם ובהסתכלות שלכם, אף במה לא יצליח לעשות. אבל זה שיח שלם שאפשר לעשות על כל השיח של טלוויזיה ורדיו וספרים וסרטים. הראש שלנו היה עשיר נורא, מצא וגילה ונסע לכל מיני מקומות. היום נראה לי שעם כל הפתיחות וכל המקומות שאתה יכול באמת לנסוע עליהם במסכים, יש משהו בהתפתחות שלך כילד, כנער, שנחסמת מאוד, כי אתה עסוק פשוט בדברים אחרים ולא נותן לדמיון שלך דרור. ככה אני מרגיש היום, אבל אולי אני לא יודע, אולי אני לא יכול לחיות בדור הנכון. אבל זה היה עולם הילדות שלנו, ושמה... זה מאוד נכון, אני חושבת שהיום התקיעות של הילדים מול המסכים מייצרת ילדים מפונקים ומאוד מסורסים מחשבתית. בדיוק. הם לא עפים, הם לא... נכון. הם מאוד... אלא אם כן, אתה לא נותן להם... אני חושב שבעיקר נמנע מהם להיות חברים מאוד טובים של עצמם. את מכירה את כל ההסתכלות השקפתית של היהדות החרדית או הדתית, בידור זה פיזור כמו לבדר ברוח, לפזר, אתה בעצם רק רץ לברוח. אנשים היום, במיוחד ילדים, מפחדים פחד מוות להיות עם עצמם. קחי ילד, שיא אותו, איתו באוטו, מהבית, מהרכב, לחוג שיש לו 2 רחובות. אוזניות, צריך לשמוע עכשיו מוזיקה. אין לו דקה שהוא מרשה לעצמו, רגע, בוא נהיה לבד, נתבונן בחוץ, נסתכל קצת, נהיה עם עצמי קצת. אין כזה דבר. אגב, זה משפיע גם עלינו המבוגרים. מתי בזמן האחרון מבוגרים כמונו ישבים עצמם ואומרו, רגע, בוא נשב רגע נינוחים ונדבר קצת עם עצמנו. לצערי הרב זה קורה בתפילות, שאתה קצת זה ככה, וזה לא המטרה של התפילות. אבל אין לנו זמן איכות עם עצמנו, לבד. עזבי עכשיו אישה, ילדים, חברים. אבל אישה, הנה, אני יכולה, אתה יודע, בוא נדבר רגע אנחנו. אני שנייה עליתי למעלה, להתארגן רגע, לסיים להתארגן לאולפן. זה לא שאתה ישבת ואתה אמרת, טוב, בוא נתבונן עכשיו. בוא נהיה, אתה היית בדיוק בזה. זאת אומרת, אז איך אנחנו יכולים לצפות מהילדים שלנו שלא יהיו ככה אם אנחנו ככה? לגמרי. אני, כל פעם שאני באה להעיר לילדים שלי, אני אומרת לעצמי, תבדקי את עצמך. תבדקי את עצמך לפני שאתה עכשיו הולכת לשבת להם על הראש. הבדיקה נכשלה. ממש, אני מדברת על עצמי שנכשלתי, כן, לחלוטין, זה ברור. רק אני אמרתי, אני תמיד אומר לילדים, אנחנו כבר, לא יודע, היה לנו איזה בסיס, היום התקלקלנו, אתם בבסיס שלכם, קחו לכם קצת זמן איכות לעצמכם. אבל משם התחילה המוזיקה וכל העניינים וכל... אמא שלך לימדה אותך או משהו שזה... לא, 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 לא. היה בבית אווירה קצת מוזיקלית, תרבותית, פסנתר כנף מאוד מאוד... לא, לא פסנתר כנף, אבל פסנתר כבד ורציני. ניסו לשלוח אותי לקונסרבטוריון, אבל בתקופה ההיא, כל דבר שהיה נקרא למידה, או משהו קבוע של איזה שיעור פרטי, או בית ספר,
היה מחוץ לתחום בשבילי. הייתי, כמובן שלא הייתי מובחן, אבל ברור שאם הייתי מובחן, הייתי מקבל כאלה סתקים של ריטלין, ופשוט זרמתי בין כל מאמורות החיים בלי הריטלינים, והיו מקומות שבהם ברור שנפגעתי, שפגעתי, שלא הסתדרתי, אבל בסוף יצא אישי. אבל זה מדהים, כי למדת בתוך כל הישיבות החרדיות, הלכת באיזשהו מסלול, ופתאום עשית קאט כזה מטורף, והחלטת שאתה הולך לצבא בגיל 21, זה כאילו... לא, זה לא בדיוק זה. זה התחיל מזה שהבית הוא בית מאוד פתוח. בית שהוא מטבעו בית קצת מפדלי, אבל מפדל של פעם אמיתית, לא היום. אבא שככה נשרף, אומרים אצלנו, השתחרר, בעזתה, בישיבה של רבי סוחר מאיר, או לפני שהוא התחתן. בית שעבר לבני ברק, וברגע שאתה גר בבני ברק, ברחוב דסלר, הרחוב החרדי דורס אותך בפנה חיובית. זאת אומרת, מכניס אותך אליו, תלמוד תורה רזילי. אבל כן, ההורים היו פתוחים, ובגיל ז' אמרו, רגע, לפני כיתה ח' קצת וישיבות, בוא תחליט אתה אם אתה רוצה ישיבה שחורה, קדושה, או שאתה רוצה ישיבה כמו שעלבים, ישיבה תיכונית עם מקצועות חול. לא תאמיני מה היה הדבר שגרם לי לבחור בישיבה חרדית. מה? אני רציתי לך כל הזמן עם חולצות לבנות. כאילו, הסטיילינג לקח אותי לעולם החרדי. אבל זאת האמת, כאילו, עכשיו, זה לא רק הסטיילינג. ראיתי משהו של תואר שם, אני גרתי מתחת פונוביץ', תביני, סירקנו ברחוב בשבת אחרי צהריים, ופתאום עובר הרב שח. וואו. עכשיו, בלי שום משמשים, בלי כלום, הולך עם ידיים בחור, נתקע הרבה פעמים בעמוד חשמל. ומשחקים באר פונוביץ', שזה היה מגרש המשחקים, פתאום עולה רב דרלנבר, זה אבא שלו, רב דוד פוברסקי, או רב חיים פרילנדר, גדולי הדור, הבית שלנו היה מעל הבית של הרב לפקוביץ', ראש שיבת פונוביץ' הקטנה, זה אנשים שהיום כולם הולכים לאורם ולומדים, ואנחנו ראינו אותם. אגב, אנקדוטה קטנה שמאוד נגע לליבי, הייתי תמיד מסתכל עם אחד ילדים לבית של הרב לפקוביץ', והייתה לו חצר עם אתרוגים, אתרוגי חזוניש, שנטטה על הבית שלנו, ובכל יום שישי, הרב לפקוביץ', ראש ישיבת פונוביץ', גדול הדור, באמת אחד מגדוי להדור, שכולם מתבלגים, מצחצח את נעלי השבת שלו ושל הרבנית לקראת שבת. יש כאלה עוד גדולים היום, מסתום שכן, אבל... יש, בטח. לא כולם צריכים לראות את זה. אז אנחנו הבעיה, הם עוד שמה. כן. אז מתי השיר הראשון שאתה כתבת והלחנת? לא תאמיני. כיתה ג'. וואו. מעל המורה יש כרזה. כל העוסק בתורה בלילה, שכינה כנגדו. עכשיו, אני מאלתר לעצמי איזה מוניטור כזה, מהיר כדי לא להפריע לפחד, כדי שמשמע את עצמי שזה הולך ככה כזה. אם תעשי ככה, תראה, תשמע את הקול שלך הרבה יותר טוב ובשקט. נסי רגע להגיד מילה. בוא נראה. נכון? פתאום את שמעת עצמך. ממש, זה כאילו. ואני שם, כל העוסק בתורה, בלילה עד שיש איזו תפיחה על הגב, והמורה אומר לי, לפידס, התנדנדת כבר כמו 50 חסידים, את הסוגיה, הבנת? ואני כזה חי בעולם שלי, ואני אעשה לו, אוקיי, בסדר, אז תתן לי רגע לגמור את השיר, להלחין אותו. וככה זה התחיל, ככה זה התחיל. זה משהו שלא, אתה לא מכוון אליו, זה קורה. אבל מוזיקה תמיד אופפת, אני חי את זה, אני נשאר כל הזמן, אני הולך, אני... זה ווקמן זה... ווקמן ילדים זה מה שיש לכם היום באייפון, ופעם היה בתוך קופסת פלסטיק הזאת עם קסטה בפנים. מה זה קסטה, אתם שואלים? עזבו. זו שיחה אחרת. כן. ב-95 הקמת את אוף סימחס, איך זה כאילו מה... התעסקתי עם מוזיקה... רצית לחבר בין הפופ לבין המוזיקה מהמקור. זה אפילו היה הרבה יותר נמוך, זה התעסקתי עם מוזיקה שנקרא אריה ברונר. ועשינו אצלו באולפן מחמת חוסר תקציב, מוזיקה חסידית בכל מיני סינתסייזרים שמדמים טופים וחצוצות וכל. ואז אני אומר לו, רגע, אריה, יש היום בעולם, אני שומע, כל מיני מוזיקות כאלה שאלקטרוניות, שעם הכלים האלקטרונים האלה, עושים מוזיקה, לא צריכים לחכות חצוצרה ולא גיטרה, עושים מוזיקה כזאת אלקטרונית. בוא ננסה לעשות משהו. וככה התחלנו. ואז הוא נבעל מהרעיון והרי ברונב לקח צעד החוץ, אחורה, ופתאום אני, שהייתי תמיד מאחורי הקלעים והמפיק, וזה, לא הייתי ברב, אמרתי, יואו, אין פה אף אחד, טוב, אני הולך לשיר. וממש נראה לי שזה זמני וכולי. זה כן בסדר איכשהו. וגיליתי שבעל כל... איך קיבלו אתכם? וואי, זה בלגן גדול. בלגן גדול. בלגן גדול, אבל עשה את כל הרע שאת יודעת. בלגן גדול, הרבה מאוד אנשים ראו את זה בצורה... אמר לי פעם הרב יוחנן פריד, דווקא משפט מוניפה, צריכים לראות האם אתה מקופף את הפאב לבית המדרש, או את בית המדרש לפאב. וזה היה העניין, ואני בדיוק סיפרתי עכשיו למישהו, אני לא זוכר מי שדיבר איתי משהו על עניינים... אני זוכר, דיברנו עם איזה חברת כנסת, חברת כנסת חרדית, כולם יודעים מזאת, ובאיזה איזה רעיון באחד הערוצים, ואמרת להם, תקשיבו, אנחנו יושבים באמת על סוג של חומה מאוד דקה שהסתיעה לכאן, זה קידוש השם, וסתיעה טיפה לכאן, ממש מילה אחת לכאן, וזה חילול השם. וזאת האחריות הגדולה של אנשים כמונו, שבאמת מכירים את כל המגזרים ונמצאים למעלה. אתה יכול בשנייה אחת לקדש שם שמיים, ובאיזה מילה אחת לא נכונה,
פתאום לעשות בלגן גדול. אחיות. אחיות מאוד גדולה. אבל כאילו אני מסתכלת כזה על העשייה שלך, אז היה הרבה יצירה עם עוד אנשים ובעוד דברים, ובאמת כמו שאמרת, מאחורי הקלעים זה, ואז ב-2008 אתה אומר, רגע, אני הולך להוציא אלבום סולו. אולי זה גם עניין של הכובע, שעכשיו באתי בלעדיו, אבל יש לי את הכובע הזה. עניין של בגדים, עניין של איזה, אני אשתמש גם בסוג של אומן חילוני, שאולי עכשיו קצת מתקרב, שאמר את זה הפעם על עצמו, אביב גפן, שאומר פעם, שאלו אותו, למה אתה מתאפר? הוא מתאפר בצורה, כן? אז הוא אמר, אני מתחבא מאחור, זה כן, יכול שתמיד שהייתי עם להקות. חבטה. זה לא אני. זה יצאו נגד אופסימחס, לא יצאו נגדי. יצאו נגד המשוגע הזה עם הכובע, זה לא אני, אני משהו אחר. יצאו ממש נגדכם, נגד האופסימחס? לא זכיתי שיצא פשקביל, אבל אני יודע שיש ישיבות לא קטנות, לא מעטות, שבהם חדרים שלמים של בחורים סולקו הביתה כשמצאו קלטת של אופסימחס בחדר. אגב, אחד הדברים החריפים, שלפחות שניים מהישיבות האלה, ראשי ישיבות אחרי שנים נפגשו איתי וביקשו שאני אגיע לי שאני אביא את שמעם לידי כל מיני גבירים שאני פוגש בעולם במהלך עבודתי. אז זה הסגירת מעגל. אבל אני, אגב, אני מבין אותם. אני מבין אותם כי אני חושב שבאמת עולם הישיבות הוא זה תיבת נוח של, של העולם התורני שקיים היום. ותשמעי, מי כמוך יודע שהעולם בחוץ הוא עולם שמאוד קשה, עולם שמאוד קשה לעמוד בו. פעם אמר לנו אחד המשגיחים בישיבה, אנחנו סנדלרים, אנחנו בונים לכם מגפיים מבטון. ככל שהמגפיים יהיו יותר חזקים ויותר יציבים, ככה תוכלו לעמוד בנער השוצף והקוצף שעומד בחוץ. וזה נכון, ואני בעד זה שלעולם הישיבות לא ייכנס שום דבר של חולין, ויכול שבאמת אופסים חסום מוצר שלא מתאים לעולם הישיבות החרדי, נקודה. טוב, זה לא חייב. קובל, כן. אתה יודע, אתה אמרה לי חברה שלך פעם, אמרה לי מאיה, איה, איה. איה. אמרתי, היה קרממן, אמרת לי פעם. באנו להם לשבת, ואז היא רואה אותי, אומרת לי, אל תיתן לילדים קלטות של אופסים, חסו של קינדלך. אמרת לה, למה? אמרת לי, כל הדרך לכאן, הדרך הרוחנית שלי, השתמשנו בכם. אבל היום, אז זה מדי מודרני לי, פתוח לי. ואני מביא את התפיסה הזאת, שיכול להיות שסוג של אופסים, חסים, מדברים עכשיו על ענייני אידיאולוגיה וכו', הוא דבר שמתאים למישהו במצב מסוים. ומישהו במצב רוחני אחר, זה כבר אולי זול לו, אולי פתוח לו, אולי מתירני לו, אולי לוקח אותו למקומות אחרים, מקובל עליי לגמרי. ואיפה אתה בתוך כל הדבר הזה? זאת אומרת, הנה, זה, כמו שאתה אומר, זה הקו הזה, ב-2013 זכית פרס אקום, אז אמר החרדי. אז רגע, אתה מגדיר את עצמך החרדי, אתה מגדיר את עצמך, איפה אתה שם את עצמך? לפני הכל, אני לא מגדיר. אסור להגדיר. כי אני, לא, אסור אותי להגדיר, כי אני באמת לא מוגדר. אני באמת לא מוגדר. אני כן מנסה לקחת מכל ציבור את הטוב שבו. אני חושבת שבסוף איפה שאתה שם את הילדים שלך, בחינוך, זה מגדיר גם את מי שאתה, איפה הם למדו? לא מסכים איתך, זאת אומרת, הם למדו במוסדות הציונות הדתית. יש לי בן גדול שלמד בישיבת בני עקיבא, בני נתניה ורעננה, ובן אחר שלמד בישיבת בני עקיבא נתניה, ועכשיו השתחרר מאחד הסיירות הגדולות בצהל, בגאווה גדולה, אני אומר, שלי ושל רעייתי. ובת שבבני עקיבא מדריכה ולומד בתיכון בר אילן בנתניה. אתה למדת בכלל רק במוסדות חרדים. למדתי רק במוסדות חרדים, ממש ממש ארטקור של ארטקור, או ישראל פתח תקווה, זה שם גם קשוחה ליטאית. ואני לא חושב שזה מגדיר אותי, זה מגדיר את הבית, נכון? את הבית, כן. אבל לא מגדיר אותי, אני אגדיר לך אותי. לא רצית שהם תמשיכו בקו שלך? אני אגדיר לך אותי, וזה גם יענה לך על התשובה הזאת. אני מאוד, מאוד, מאוד גאה בבן שלי שסיים את אחת הסיירות הגדולות בצהל. עמדתי בכל האירועים, ושמעתי את כל שירי ארץ ישראל הטובה והיפה, והצדעתי ודמעתי, והלב שלי התפוצץ מגאווה. ואם הוא יבוא היום ויגיד, אבא, אני עוזב את הכל ונכנס עכשיו לפונוביץ' ללמוד מעכשיו עד גיל 60, הלב שלי התפוצץ שנית מגאווה ומשמחה. זאת ההגדרה. זאת ההגדרה. ותשמעי, הם ראי שלי ושל רעייתי, ושל הבתים ושל הסבים והסבתות מכל כיוון, מי כמוך יודעת כמה זה יכול להיות מורכב. מורכב, הכל הרבה יותר מורכב ממה שזה לא שחור ולבן. החיים הם לא שחור ולבן, על אף שהחולצות הלבנות הן מאוד יפות. כן, אוקיי. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרים, וכשנחזור אישה לספר על הימים שהוא חלה בהם במחלת הקורונה, ואיך זה השפיע עליו, אנחנו כבר חוזרים. תודה
רבה שחזרתם אלינו, איתי נמצא ישי לפידות. בואו נדבר רגע על הקורונה, מה קרה שם הקורונה? גם ביטלה לך הופעות, בסדר, זה צעד כלכלי, אבל יותר חשוב לפני הכל, כמו שאומרים, הבריאות. מה היה לך? אהבתי את הביטלה הופעות. תקשיבי, סיפור אמיתי, לא מתנסה ולא משוויץ, רק להבין את הטרגדיה. ערב פורים, יום חמישי כבר, די סיום הקורונה, מחכים שני מטוסים פרטיים בנמל התעופה לוד. של שני אנשים מאוד מוכרים במדינת ישראל, מאוד עשירים. אחד מבקש לקחת אותי לדובאי, והשני לאוקראינה. אגב, לא רק אותי, עוד קבוצה של אומנים. מסיבת פורים לחגוג אצלם, יום חמישי בבוקר, ערב פורים. ואנחנו לא יכולים לנסוע. לא יכולים לנסוע בגלל שאף אחד לא מבטיח שנוכל לחזור, את זוכרת את התקופה שלפני שבועיים, שלושה. וזה מסכם לי את כל השנה הזאת, שנת קורונה, שבהם נכון התחברנו לעצמנו, ובהם למדנו קצת לקח על האיבריס שלנו, ועל הגאווה שלנו, ועל האגו שלנו, ועל זה של... כדאי שתסתכל פעם אחת כמה מתגמל לך. המקצוע שלך. בדיוק, בוא אתה הולך לשעתיים, שלוש. אני היום עושה תוכנית בוקר פוליטית, ותוכנית ילדים שעה וחצי, שעתיים כל יום בשידור חי. תוכנית ביום שישי, תוכנית במוצאי שבת, ועוד כמה דברים, ומרוויח כמו שניים, שלושה חלטורות. את מבינה? אז זה היה כיף, לא יודענו להעריך את זה. אבל אתה עומד להכיר הרבה דברים. רגע, בוא נדבר על הבריאות שלך, מה היה? איך נדבקת? נסעתי לווינה, מדינה ירוקה, להופיע בחתונה. שרתי עם הקהל, אמרו, מדינה ירוקה, אף אחד לא חולה, בסוף החתונה בא לי בחור, אומר לי, תגיד, אתה לא יודע שלפני שלושה ימים היה פה איזו חתונה, שהגיעו כמה חבר'ה מבלגיה והדביקו את כולם? אני אומר לו, עכשיו אתה אומר לי. ונופל למשכב, חוזר הביתה, לא היסטריה, כל בסדר, הדבר הכי קשה, לאדם כמוני, אני בטוח שגם ללך ולבעלך שאני מכיר אותם אישית קצת, להיות שבועיים בחדר סגור. עכשיו, רעייתי הקשוחה, סלין, עשתה את זה על פי כל כללי הטקס. הדלת נפתחה והוחדר על הרצפה צלחת של אוכל, זה שבועיים להיות עם עצמך. נו, חלום שלך. לא, למרות שיש את הטלפונים סוג של, האלה. בדיוק, סוג של חלום, סוג של חלום שבסוף הגיע. ואת יודעת מה? אני הייתי בטוח שבשבועיים האלה אני הולך להספיק כל כך הרבה לא דברים. לא הספקת כלום. כלום. ברור, כי ככה כלום. זה, כי פתאום נהיה לנו זמן. בדיוק. דיברתי על זה, כן. כשיש זמן, אז פתאום אין זמן לכלום. דווקא כשאין זמן, יש זמן להכל. נכון. אבל חוויה טובה, ומאז החלנו להיות משוחררים, וכן נסעתי לדובאי כמה פעמים, ולניו יורק כמה פעמים בחצי שנה האחרונה, קצת עופות, קצת זה. אבל זה לא זה, ולפני שבועיים, כשהייתי על הבמה, באולם פה ברמת גן, לחתונה, פתאום הבנתי מה חסר לי. זה לא הכסף. כסף חסר, זה פרנסה, זה קשה מאוד וכולי, וזה לא זה. זה אתה אומן, קהל, הקהל שלך שרוקד ושמח, והרגשה שאתה משמח בן אדם בלילה, הכי חשוב בחיים שלו. וואו, זה היה מכת חמצן. זה מתנה גדולה. מתנה גדולה. היום אתה יודע ללכת הרבה יותר. אני מסכימה. וגם, אבל אתה לוקח חלק במאבק האומנים. כן. היינו אצל ביבי והיינו אצל שרים אחרים, ואצל שר הבריאות, וניסינו. אגב, אני חושב שהמכה הגדולה זה לא אנחנו. זה אולי אנשים שעומדים פה מסביבנו ולא רואים אותם. זה הסאונדמן, והתאורן, והמפיק. וכל האנשים האלה שהם לא מרוויחים הרבה מאוד כסף בערב זה, ללחם חוקם, והם יושבים בבית. שנה שלמה, מקווים שעכשיו זה מתחיל לחזור. בעזרת השם. התחלת גם לעשות תוכנית ילדים, דיברת על זה רגע, איך זה הגיע? ילדים זה אהבה, זה התחיל מקינדר לך, שגיליתי כמה אני מחובר לילדים. אגב, אני אל תספרי לאף אחד, זה תוכנית אינטימית, נכון? כן. תראי, אני עברתי את החמישים, ואני מדי שלוש שעות ביום, אני אומר לעצמי, אישי, אם היית רואה אדם בן 50, בן 40, עושה את מה שאתה עושה, היית אומר, בונה, אחי, אשפוז. אבל זה אני באמת ילד, ואני באמת מטורף ומשוגע ודלוקו והכל, ולכן גם החיבור עם ילדים, אני לא עושה את עצמי ילד כשאני עם ילדים, אני מרגיש בבית, איתכם, זה כיפים, זה מדהים. וזה התחיל באמת עם קינדרלך, ואחרי זה עם צמד ילד, שזה הרכבים מוזיקליים. עוד לפני זה בערוץ 10 החלפתי את שרה בלאו כמה עונות בתוכנית שנקראת חמישה בעקבות פרשה. ישבתי עם חמישה ילדים ודיברתי על פרשת השבוע. מה זה כיף? כיף לא נורמלי. אפילו השתעשנו אני והמפיק שלי דקל פלד בלעשות קלטת לילדים. אבל עוד אין לי אומץ לזה, כי זה מצריך הרבה אנרגיות ועבודה והשקעה. והקורונה הגיעה, אבל ילדים זה אהבה וילדים זה עמוד. תמים, עודם פלסטלי, כן, פחות ממה שהפעם, אבל כן, עדיין, מה, זה עדיין. כיף לא נורמלי, ולהיות עם ילדים בכל דיבורים, בסדרה, בכמו גדולים, ולספר להם על פרשת השבוע, או לענייני מצוות, על דברים שמטרידים אותם, ולקבל פתאום איזו ילדה. אתה יודע, שלום, נקבלת, שלום, אני לאה, ואני מקבלת על עצמי לעזור לאמא שלי שעה אחת ביום, שעה שלמה, במיוחד כשהיא ישנה לשמור על אחים שלי הקטנים. זה, לא יודע, אותי זה מדליק, זה מראה לי, וואי, בוא נחזור פה משהו. צריך להגיד שזה בערוץ הידברות. נכון. ואם אנחנו מדברים מצד השני, אתה פתאום עושה ברדיו תוכנית אקטואליה, מה לך אבל האקטואליה? אני יכולה להבין, אתה אומר לי, ילדים, זה העולם שלך עדיין, קינדרלך, זה מוזיקה, זה אומנות, אבל פוליטיקה זה כאילו...
שתי מתנות. מהדבר הכי נקי הלכת לדבר הכי... שתי מתנות מהקדוש ברוך הוא. מתנה אחת שהלווה הייתי יודע לשיר כמו שאני יודע לדבר. אני יודע לדבר. יודע להסביר, יודע להיות מסבירן. אני יודע, זה מתנה מהשם, זה לא שעבדתי על זה או משהו. אני כותב היום שני תורים, גם בעיתון מצב הרוח, שעיתון דתי לאומי, וגם בעיתון בקהילה, אולטרה חרדי, וכותב על דברי היום. יש לי תוכנית פובלוציסטית ברדיו, שהייתה ברדיו קול חי, ועכשיו עברה לרדיו קול פליי של קול ברמה. התוכנית הזאת 22 שנה. אני 22 שנה לא מכיר את יום שישי. זו תוכנית אישית שאני בא ומדבר ומלהג על הדברים שקרו לי השבוע. ומתברר שאני טוב בזה, באמת, בלי כוונה התברר, ואני נורא נורא דעתן, ונורא נורא בעניין של להשפיע וכן לשנות דברים, וכן לגרום לעצמנו ולילדים שלנו לחיות בעולם יותר טוב. כל זה התחבר לידי זה שקיבלתי הצעה להגיש תוכנית פוליטית אקטואלית עם יקי אדמקר, בקול ברמה, בשמונה בבוקר, אז שמחתי נורא. עכשיו תסביר, אני אסביר. אני בן אדם שבעשוריים האחרונים, שני עשוריים האחרונים, חוץ מליל יום כיפור, הייתי הולך לישון כל לילה, ב-3-4, בדרך כלל 5. הופעות, וזה העניינים. גם הופעות, וגם כשאין, זה כבר ריטואל, אתה לא עכשיו לפני 4-5. פתאום, צריך לקום ב-6:30 בבוקר. עכשיו, הדבר שהכי מפחיד אותי בחודשיים האחרונים שבהם אני עושה תוכנית, שאני מתחיל לאהוב את זה. וזה מפחיד סרטח, כי מי הולך לישון ב-1 בלילה, 12 בלילה? זה רק הסקנים, זה אלה. לא. אמא ואבא שלי הולכים לישון ב-12-1 בלילה. אתה לא יודע מה זה, זה טוב, עד כמה לילדים קטנים. בסדר, כי יש לכם ילדים קטנים, אני כבר אין לי ילדים קטנים. אני רגיל כבר עשור לקום בשעות כמו, את יודעת, בני מלוכים, בני מלכים. לא, לא. את יודעת, 9, 10, 11, פתאום אני קם ב-6:30. משהו בכל הסיסטם מתהפך, אבל בינתיים זה עובד. ואתה נהנה? כן, אה? למה עברת אבל מרדיו הזה לרדיו הזה? ענייני... פוליטיקה. לא, ענייני קידום, ענייני קידום. אני מודה באמת גם ענייני שכר. ברדיו קול חי לא הצליחו, מאוד ניסו, אבל לא הצליחו להציע לי את ההצעות שהציעו לי ברדיו קול ברמה ובקול פליי. ועדיין כולם חברים, והכל נעשה בידידות, לא באמת, לא תמיד זה קורה. נפענו כידידים, והעיקר שאני בעולם התקשורת. בדיוק. פעם אתה סיפרת שהיה לך קשה עם השבת, והיום אתה אומר, לא הייתי מוותר עליה, מה בעצם? וואי. יש כל מיני מצוות ביהדות שבתור ילד ובתור נער הם עול. בוא נפתח את זה, הם עול, אני רואה גם את הילדים שלי, זה עול, קרית שבת. מה עכשיו שבת, עוד שנייה עכשיו שעון קיץ? שבת הולכת לצאת לי ב-8 בלילה, מה נעשה? ואני רוצה לצאת, ואני פה ושם, ואלה יוצאים, ואלה נוסעים. זה ממש לא עול, אני חולקת עליך, וגם הילדים שלי. הם ממש לא, הם שמחים מאוד שיש... אוקיי, אני אקח את זה במילה אחת כדי שנבין את זה. לילד בן 15 וחצי, או בן 18... איזה ילד? ילד דתי? אין לו שום בעיה עם זה. קשה להיפרד מפלאפון... אוי... וממכשיר ל-24 שעות. קשה, שנייה, בוא, יש כאלה ילדים. בסדר, את מעל הקרקע, אתם אנשים... אני לא, אני לא נותנת להם... מה, איזה טלפונים? את ובעלך, אתם אנשים... והמשפחה שלך, אתם אנשים מעל ה... לא, לא, לא. אתם מלאכים. אנחנו דבר שם אנשים הפשוטים. לא, לא, לא. בקיצור, קשה, קשה. ועוד פעם, כל ילד בתקופה שאימא הוא מתמודד, ומי החברים שלו, ומי אני... ואני היום הגעתי לרמה, מספר את זה לילדים שלי, ברמה שתנסו אותי. תנו לי 500,000 שקל על השולחן, תגידו, חלל שבת, לא יהיה, לא יקרה, לא יקרה. תראי, גם את אומרת ברור, אבל יש לך הרבה בטח חברים ומשפחה... לא, שנייה, אני רוב חיי, לא שמרתי שבת, זה לא אותו דבר. לא, לא, שמסתכלים עליך, אומרים לך, מה, מה? מה, מה? מה רב לשבת בים בשבת? מה רב לנסוע על זה? מה רב לפתוח מטריה ולא להירטב כל דרך הביתה? צריכים להבין, זה לא לתוכנית של חצי שעה. כן, נכון. נגעת בנקודה. נכון. עכשיו, צריכים להבין את כל ההסתכלות. בגדול, הרב פינקוס פעם אמר לנו והסביר לנו, נפיל לנו, העולם הגשמי נסגר, העולם הרוחני נפתח. וזה לא עניין של פחות עבודה, יותר עבודה. אתה יכול לעבוד ולטפס 80 קומות במקום לנסוע במעלית בכיף. אבל העולם פשוט שנייה אחרי הצפצוף, הזעקת השבת, העולם הגשמי שלך נסגר. גם אם עכשיו היית עסוק במשהו שאתה חייב לגמור אותו ואתה תרוויח למיליון, מת, נגמר, איננו, ונפתח לך פתאום כל הלב והנשמה לחמצן. זה נשמע... צריכים להגיע לאיזה בגרות גילית ושכלית כדי להקל את זה. את לא יכולה לדרוש את זה מילד בן 10, ילד בן 15, זה לא תמיד קל להם. לא, לא. ובאמת, אולי בטינג' יותר קשה, ילדים שלי עוד קטנים. ואת צודקת שמאוד חשוב איך הבית עושה את השבת, על מנת כן לגרום לילדים, כן, בתוך העניין. מה, אני בטוחה שאם אתה היית שר עם הילדים שלך, יושב איתם וזה, ומשחק איתם, ו... זה מה שאנחנו משתדלת. סלין רואה את זה עכשיו, אומרת... עלק השיר איתם! בדיוק. את כוכבת, בעלך זמר ובעל הכל. אתם מנצים את זה בשולחן שבת? בטח. מה זאת אומרת? סלין, תעברי ערוץ. תעברי ערוץ.
לך להידברות. מה זאת אומרת? בוודאי, אנחנו עושים... קודם כל, יש אצלנו נוהג שאנחנו משתדלים, לא תמיד עומדים בזה, שכל ילד יכין משהו לפרשת שבוע, והם עומדים ואומרים דברים, וזה נורא חמוד שהקטנים פתאום עומדים ואומרים משהו. מדהים, מדהים. ושרים שירים, אני מדהים. גם עושה להם דילים. סלינה, אתן לך טיפ, הם רוצים את המנה הבאה, הם רוצים את הכינוח. אין כינוח, אתם לא שרים לי כמה שירים. גדול. הכוח בידינו, האוכל אצלנו, זה... אני עושה איתם... לא, לא, זמירות שבת זה דבר נהדר, ואגב... מה בטוח יש לכם זמירות שבת? אחד מגדול... כן, אמר פעם אחד מגדולי הדור, לפעמים היידיש כעת הכי גדול של ילד, זה הזמירות שבת. זה נכון. ממש ככה. זה העניין, זה מה שנותן לו, זה מה שיש לו. זה מה שנשאר. נכון, זה מה שנשאר. והרבה, שתדע לך, אני הרבה פוגשת ילדים שירדו מהדרך וחזרו, ושאלתי אותם, תמיד הייתי שומע, מה יחזיר אתכם? ואמרו, הזיכרון של השירי שבת. אז את השיר על שולחן השבת שלכם. איזה נקמה גדולה זאת, לאחת כמוך או לבעלך, לילדים. כי לכם אין אולי את הזיכרון, שכן יש לכם זיכרון של זמירות שבת פחות. בחיים לא. בחיים לא. אין לי בכלל, לא ידעתי מה. והילדים הולכים למציאות שאתם פחות, יש להם לאן, יהיה להם לאן לחזור. בסדר, כל אחד עם היידישקייט שלו. בדרך שלו, גם. נכון. אישה, נהניתי. מאוד. נגמר הזמן. איזה קצר, ידעתי שזה יהיה קצר, ידעתי שזה יהיה קצר. איזה בסה, אולי רק תספר לי במילה ככה על הסרט, אתה משתתף באיזה סרט. נו, שאלי אותי למה יש לי זקן. נו, אז זהו, למה יש לך זקן? אני מגדל זקן כי אני הולך להיות אבא של בחור ישיבה, ש... לא הלכו על הטייפקאסט, נו. הסרט, כן, הסרט נקרא הום, בית, סיפורו של בחור חרדי, שנאבק על מנת כן לספר לאשתו עוד בזמן השידוכים, שהוא רוצה כן לצאת לעבוד ולא לשבת בכולל. רגע, ומתי הסרט אמור לצאת? אמור לצאת לדעתי בסביבות הקיץ. Mm-hmm. סרט קולנוע באורך מלא, זה התרגשות עצומה, זה דבר שנורא רציתי. תפקיד ראשון. עם שחקנים כמו דרור קרן, ואני לא זוכר את השמות, אבל השחקנים הכי גדולים, אשתי בסדרה, כן? בסרט היא ריקי בליך. אוקיי, ריקי, כן. חשבתי אשתך, סלין וזה. לא, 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 אמרתי, אשתי בסדרה. אוקיי. ואני ממש כזה מן אברך חרדי, מבני בקליטאי כזה קשוח, שלא מוכן לשמוע, שאומר לבן שלו, בואי למה, ואתה תגיד לה את האמת. פה אצלנו אתה תגיד לה מה שאומרים לך להגיד. לאיש שאתה נפגש איתה. קיצור, עושר גדול, אני הולך להיות. טוב, אנחנו נחכה לסרט, נחכה לראות לך גם בתור שחקן. תודה. יפה מאוד, ישי, כל הכבוד שהשם ימשיך להשפיע עליך מלא יצירתיות והצליחה. כנל גם עליכם. ותדעו לכם, עוד מילה, חמשה מילה בסוף. מהר. אנשים כמוך וכמו בעלך, אמיתי. הם השראה גדולה גם לאנשים שמלידתם נמצאים בציבור החרדי או בהוויה תורנית וחרדית. ברוך השם, שנזכה תמיד להיות השראה. תודה, אישי, תודה, תודה רבה. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.